אני לא יודע אם אתה עם או בלי תחתונים, אבל... לא, אני שמח לראות אותך. כן, אז מה, אני צריך להיפטר מהתחתונים? אני מזמין אותך ללכת לשירותים. כן. להוריד את התחתונים, לתת שתן. רגע, שנייה. כשאתה נותן שתן, תעצור את השתן. תיתן, תעצור, תיתן, תעצור. כאילו, תתעלל, להתעלל בהרמונית, מה זה? זה תרגל לשרירי הסקס, לשרירים שאנחנו עובדים איתם מאוד חזק בכל התרגול שלנו. בכל מקרה, 500 פעם ביום רצוי לעשות את זה. 500 פעם ביום? מה, יש לך בטח שרירים שם כמו של שוורצניגר, זה בטח התפתח. עכשיו עשיתי 6. אל תיכנס לי לתחרות, כי עשיתי 7, בדיוק כשדיברת. בהצלחה עם זה. לא, אני עדיין צריך להתרגל למחשבה שאין לי תחתונים עכשיו. זה פשוט הדבר שאני רוצה להתרגל עליו. כמו גרמניה ב-39, מתפשט לכל הכיוונים. זה משהו מטורף. בואו ניקח כולנו כמה נשימות ביחד. מה שאני אוהב אצל הרוחניים האלה, שהכל מתחיל בנשימות. זה מחזיר אותי לקורס הכנה ללידה. אנחנו נמשיך וננשום. עכשיו נוסיף קיבוץ של שרירי הסקס. להחזיק. עוד להחזיק. וניקח את יד ימין שלנו, ונבקש רשות של מישהו מולנו, אם אפשר להניח את היד על החזה שלו. היד השנייה מכסה את היד של הלב שלנו. כבץ, ננשום. מתי מפסיקים לעשות פה קולות של חיות ומתחילים לתת בראש? אפשר לגעת בעצמנו קצת. כל הגול הגומיני. ומה זה בדיוק טנטרה? טנטרה למעשה זה רגע הערה. כשאנחנו שואפים לטנטרה, אנחנו שואפים לרגע הערה. יש כל מיני שערים שדרכם אנחנו מנסים להתחבר לאותה הוויה טנטרית, לאותו רגע. יש שם נשימה, יש צליל, יש את המודעות, יש את המיניות. אורגזמה זה אחלה רגע של להיות כאן ועכשיו. כן? באורגזמה כל האגו נעלם וזה חוויה נטו. הבעיה עם אורגזמה שהיא נגמרת ככה. אחד האמצעים זה להעריך את האורגזמה שכל הזמן תהיה באורגזמה? לא כל הזמן תהיה באורגזמה, אבל בהחלט לחוות את החיים כאורגזמה. כל תא ותא בגוף שלנו נוצר ממפגש מיני. יש בו את הזיכרון של המפגש המיני, של אמא ואבא, של שיבה ושקטי. אנחנו רוצים להביא לאיחוד של שקטי, שנמצאת בבסיס האגן, עם שיבה, שנמצא בקודקוד. לפעמים בא לך אבל ככה, יאללה, לזהן. תן גם לפלוט, כאילו, זה לא, זה, אני חוטא גם בזה. לא, אתם נגד, אסור להגיע לשיא הרגיל לקלאסי. אנחנו באמת מנסים לא להגיע לפליטה, כי פליטה זה אובדן של אנרגיה, זה אובדן של חיים, וזה מוריד אותנו בחזרה. אנחנו למעשה מנסים לחוות את האורגזמה בתור איזשהו משהו מתמשך ועולה, מגיע לאיזשהו פלטו, ולא הגרף הרגיל שעולה, עולה, עולה, וטח, נופל. כן, אבל זה יותר בעיה גברית. בסופו של דבר, אתה יודע, אנשים, אורבן לפחות, צריכות מאוד להתרכז בשביל להגיע לאורגזמה רגילה, נגיד ככה. אומרים שנשים רק צריכות להיזכר בלהיות טנטריות. גברים צריכים ללמוד. תכלס, אתה נפגש עם מישהו ועושה איתו סשן של טנטרה, נגיד עם בחורה, אתם נכנסים לחדר, אתם עושים נשימות, אתם מתחבקים, מתפשטים. יכול להגיע מצב שאנחנו מסירים בגדים. ההסרה של הבגדים היא סמלית וזה כלי סך הכל. במצבים מסוימים יכול להיות שנשתמש בכלי הזה. לא, הכלי הזה. אמרת את זה נכון, נשתמש בכלי הזה כדי להגיע לאיזושהי רמה אנרגטית יותר גבוהה. בסדר. התחיל לנוע, שחרר, להביא את האהבה הזאת. למטה, אין המיניות שלנו. Okay. Oh yeah. וזה, יש כאן פעולות, נגיד, בעירום, מתחבקים, דברים כאלה ביחד? כן. זה לא הזמנתם אותי, אה? זה החצופים אתם. מי פה נשוי שנייה אחת?
את נשואה? כן. ומה, בעלך ביתך ל... כן, כן. ביתי כבר שנה ומשהו שאנחנו עושים ביחד סדנות טנטרה. זה מדהים לזוגיות, זה מגוון, זה נותן איכויות אחרות. זה... מגוון אני מבין. אבל מה עם הקנאה? יש קנאה, אבל אנחנו לומדים שהבן אדם השני הוא לא רכוש שלנו. אני מסתכל על מישהי הרבה זמן בעיניים, קצת מתחבק איתה, אני בן אדם מתאהב, אני בקלות, אני אתאהב, הייתי מחבק את זה, הייתי מתחיל להתאהב בו כבר אחרי איזה זמן, הייתי אומר, זה נחמד. בדיוק הטנטרה, שאתה... אתה לוקח, במקום לקחת את זה החוצה, אתה צריך להבין שאתה מתאהב בעצמך, ולא במי שמולך בעצם. יש לך את הכל, גם את האישה יש לך. בך. בתוך עצמך. זה לא זמן, זה לא דבר נכון להגיד לי כשאין לי תחתונים. כאילו, בכל שלב אחר, זה יכול היה לעבוד, אבל עכשיו שאני ככה עם ה... פחות מרגיש את זה. אבל, אלכס, אתה מתחבק עם גבר, אוקיי? זה מבחינתך כמו להתחבק עם כל אחת מהאנשים? כן. כן. גם שזה בעירום. זה לא היה ככה לפני שנה. זה תהליך, שכשאני מתחבר לחלק הנשי שבי, אין לי בעיה להיות גם לעשות את זה עם גבר, מבחינה הזאת של להיות איתו אפילו במיניות עם גבר. והיית שוכב עם גבר? מה אתם מרגישים לך? חיבור כזה. זה שינה לכם את החיים, הטנטרה? מקצה לקצה. זה הציל לנו את החיים. איפה הגבול שלך עובר? כשאני עם מישהי או מישהו במפגש. אני רק איתו, אבל כשאני יוצא מפה, זהו. אני רק של צביע. זו הפרדה שמאוד קשה לתפוס אותה, אבל היא ממש קיימת.